שני דברים חשובים אם אתם רוצים להגיע לשייטת. קודם כל, דיברתי לפני כמה ימים עם, עם, עם מפקד השייטת שהוא בוגר שלי, ואני רוצה להגיד לכם שני דברים מאוד משמעותיים. קודם כל, הם העלו את הקריטריונים. למה? כי המון המון חבר'ה, אלפים רבים מנסים להגיע לשייטת. לכן הקריטריונים עלו גם בקבלה לגדנת צלילה, וגם כמובן בגיבוש. זה דבר ראשון, שתדעו. דבר שני, אם אתם רוצים להגיע לשייטת ולכל יחידה מובחרת, חשוב מאוד שתבינו תכונה אחת חשובה שדיברתי איתו, עם אלוף משנה א', מפקד השייטת. שאלתי אותו, תגיד לי, מה ההבדל בין חייל במסלול ללוחם? ומה אתה רוצה, מה אתה מחפש מחיילים במסלול? הוא אמר לי, אני רוצה מעבר לנחישות וכל התכונות שאתם יודעים, כושר גופני וחוסן מנטלי, אני רוצה גמישות. אני רוצה גמישות מחשבתית. מה הכוונה? והוא המחיש לי, לי את זה עם פלסטלינה. משל הפלסטלינה, סיפרתי פעם. אם מכניסים את האצבע לתוך פלסטלינה, היא נכנסת, כי הפלסטלינה רכה. מה קורה אם היא מתקשה? האצבע לא נכנסת. אם אומרים לכם משהו, ואני רוצה לדבר איתכם על דבר נורא חשוב שהרבה נופלים בו. מה ההבדל בין נחישות לעקשנות? עקשנות זה שאומרים לך משהו, אתה מתעקש, ראש בקיר. גמישות היא המבדילה בין נחישות לעקשנות. נחישות זה שאתה ממוקד מטרה, אבל אתה מקשיב ואתה פתח את העיניים, כי אם אומרים לך, רגע, אל תלך ככה, תלך טיפה ככה, אתה יודע לעשות את העיקוף. עקשנות זה ראש בקיר. ראש בקיר זו לא תכונה טובה, חבר'ה. עקשנות זו לא תכונה טובה. נחישות שאתה ממוקד מטרה אבל אתה קשוב בכדי לעשות התאמות ושינויים, זו תכונה סופר משמעותית. והיום בשייטת הנושא של נחישות חשוב. אם פעם היה עקשנות דומיננטי, הבינו שעם כל השינויים והטכנולוגיה החדשה שנכנסת, חייבים אנשים שיודעים גם להתאים את עצמם, לעשות התאמות ושינויים. אז תזכרו קודם כל, אם אתם רוצים להגיע לשייטת, הקריטריונים עלו, ולכן אתם זקוקים להכנה הכי טובה שיכולים להיות, תמיד תשאלו את עצמכם, בזמן שאני עושה X מה עושה Y חבר אחר, שנמצא במסגרת שמתכונן ספציפית והכול, האם אני מקבל את ההכנה הטובה ביותר? והדבר השני, תשאלו אנשים, חברים שלכם, אחי, איך אתה רואה אותי, אני אדם עקשן או לא? אם אומרים, שם, אומרים לכם שאתם עגשנים, אל תתעקשו על זה, זה עוד הוכחה לא לזה. תהיו אנשים נחושים, כאלה שמאוד ממוקדים במטרה, אבל קשובים, נותנים לכם עצות, תקשיבו, תפתחו את הראש. אם אתם רוצים להגיע לשייטת וליחידות מובחרות, אתם צריכים את זה. שיהיה לכם בהצלחה.